יואו, בא לי לחבק את זה. הנה, עכשיו זה עובד! מה? אני זה בחור אצילי, הוא אנגלי, הוא מבריטניה, הוא מתנדב בקיבוץ, הוא מגדל בננות ומלפפונים, והוא הגיע לעיירה הקסומה על הבר, ונכנס בליבוש של קאבוי. ואז לאט לאט הוא מרים את הכוס ויסקי שלו ומניף אותו לכיוון שלך. מה, מעיף אותו עליי? מניף. תגדילי טיפה ראש, איך את אוהבת? והוא מניף את הבקבוק ויסקי לגבייך, ואת אומרת לו, אני לא שותה, אני צמחונית. מה זה תפורצי? תעצמי עיניים, נו! זה לא לגבייך, זה לאברייך. דרך אגב, by the way. את חכי בתור. לאברך, נו. כמה הוא האקדמיה ללשון, אנשי בגלל לאברך. לאחר מספר דקות, מההתחלה. תעצמי עיניים. איך את עושה איתך? למה אני עושה לך? זה התחיל איתך? לא, אני לא רוצה שתהיה איתי בכלל. די. לאחר מספר דקות, את עכשיו אני מקבל את המשימה את שלנו. מוכנה? תשמעת עיניים? יופי. תעצמי. חכי, מתחיל למקום להתחלה. תעצמי עיניים. את קמה בבוקר בביתך הקסום, על העיירה קסומה, בטקסס. את מתניעה את האוטו, או את הכרכרה, מה שבא לך. חשבתי לעשות כרכרה גם את האוטו. את יכולה או את הכרכרה או את מה שבא לך. אבל הוא שלי עכשיו, הוא שלי. איך היא אוהבת? יואו, גם הוא נדפק. לאט לאט. את יורדת מהכרכרה, והולכת לגבי הבר. נכנסת בפוטומליות. יואו, זה כזה כיף. בתוך הבר. עומד שם הסלקטורית. ואומרת לך, למה את באה לפה? זה המקום בשבילך, סליחה. אני אומרת, אני פשוטי. אני נכנסת בסוף הבר. ובדרך לידך. וממול אלייך עומד בחור גבוה. ואת אומרת לו, אדוני, אתה מסתיר. הוא אומר לך, דקה. תעשה לי די. בבקשה, נו. די. ואז, אחרי מספר דקות, נכנס בחור אנגלי, בלונדיני, גבוה, יפה, סקסי, חטוב, בעל מראה אירופאי, ואומר לך, yes please. הוא לא חירש במקרה? לא, הוא מדבר אנגלית. וואלה? אז למה שלי היה חירש? Maybe you take me together drink. You הוא קנה אותם and me together now drink. אולי ניקח לנו אחד כזה ונחר, למה לנו אין כזה? ואז הוא אומר לך, את שומעת? Take the melon and put it on the shelf. This is one melon on the shelf and Mr. can't stop. ואז את פורצת מצחוק, ואז את נזכרת בילדות הקסומה שהייתה לך, ובחברות, ואז את אומרת לעצמך, רגע, מי אני ומה אני? ואז אני מבולבלת, ואז יש 3 דפיקות בדלת. רזרבה? לאט. בוא רגע, פה. ואז את לוקחת... כבר איבדתי כל... ואז את יושבת על הבר, ומסתכלת, ואת רואה עוד בחור נכנס, ועוד בחור נכנס, ועוד בחור נכנס, ועוד בחור נכנס. זאת אומרת, רגע... אתה בעצם רק מדבר בחור נכנס. רגע, אתה רינת. טוב, רינת בתוך הסיפור. ורינת, ואז פתאום ניגש אליך בחור ואומר לך, את שומעת משיחה? זה המקום שלי, ואת אומרת לו, מה? הלו, אני פה לבד, אני נסיכה. הוא אומר לך, את שומעת רגע שאתה חולה סיגרת? בסופו של דבר הוא עושה סיגרת, כאילו שהיא תופס מאיתנו. איך נתלוך אחי? סיגריה.